חזירים בני חזירות האלה ממשיכים ומסכנים אותי בתאונת דרכים, כמו שסיפרתי, הם עושים עליי ניסויים שאני נוסע עם אופניים חשמליות הפליצות האלה, ופה זמזום עוצמתי ופוגעני לתוך המוח, החזירים האלה עם השגיאות כתיב. חיות אדם, תינופות, ועושים לי זרמי חשמל בהתאם לכל מיני תוואי הדרך. הפליצות, כשמכונית תוקפת אותי, הם עושים לי... חיות אדם, נסים לגרום לי לעשות תאונת דרכים בפליצות האלה. והטלפון שלי צריך להיות מחובר כל הזמן למתן. כל הדברים שלי מפוזרים, החזירים האלה. רצו שאני אהיה עם אפס בטריה, בלי טלפון, באמצע שום מקום שאני ארוץ בערים. שאני רועד מקור ועם מבוץ, שהם בלי כלום ושהם לוחצים לי להנעתם על כפתורים במוח מהמשרדים המחוממים שלהם בירושלים. כמו שהם עשו במשך מעל 3 שנים החזירים האלה. עוד באותו, צריך להבין איזה רשעים שפלים הם. עוד באותו יום שבו השתחררתי מהניתוח בבית חולים הדסה עין כרם בשנת 2020, עוד באותו לילה הם לא נתנו לי לישון, עשו לי זמזום עוצמתי ודקירות עם כל השבבים החדשים בכל הגוף, עוד באותו יום שבו השתחררתי וגרמו לי לישון מתחת לכיפת השמיים שכל הרגל שלי חבושה, וניתקו את האינטרנט של חברת פרטנר ושל חברת פלאפון במקביל. את שתיהם החזירים האלה. ובמהלך הלילה לקחתי 8 כדורי פרקוסט, שזה משכך כאבים שזהה בעוצמתו למורפיום, ולמרות שלקחתי 8 כאלה, לא הצלחתי לעצום עין כל הלילה. הם עשו לי זמזומים חזקים וכדקירות בכל עברי הגוף. צריך להבין איזה רשעים שפלים הם. עוד באותו יום שבו השתחררתי, החזירים האלה רעבים. רעבים, אוכלים העבר בעודו בחיים, ועכשיו איך שאני מדבר כל המוח שלי, תחושת מתחתיות של ברזלי ירושלים וזמזום עוצמתי ופוגעני. החזירים האלה מחדירים.